היי יפות ויפים שלי, מה שלומכם? וכיף גדול שחזרתם לצפות בעוד סרטון חדש. אני הולכת לפתוח איתכם היום בלייב סוג של מה בתיבת הדואר שלי, רק של מה בתיבת האסתי לאודר שלי. כל שנה בעצם בחודש דצמבר הם מוציאים מזוודת איפור וטיפוח סופר יוקרתית, ואני שמחה להגיד שבגלל מסורת ארוכת שנים של עבודה עם אסתי לאודר, הם העניקו לי אותה במתנה לכבוד סוף השנה, וככה החלטתי לחלוק איתכם את כל מה שמתחבא וכל מה שיש פה בתוך התיבה המושלמת והיוקרתית הזאת. אז אם אתם רוצים לדעת מה בתיבת האסתי לאודר שלי, אז תמשיכו לצפות. אז הדבר הראשון שאני הולכת לעשות זה להיפטר מהקופסה המאוד יפה, אבל אין צורך בה. וואו, אני באמת לא פתחתי את זה עדיין. תנו לי להתפעם פה ביחד איתכם. תראו כמה שיק. אחי, מזוודת נסיעות מהממת, סופר סטייליש. מוכנים לפתוח אותה ביחד? ברור שאתם מוכנים. אני הכי מוכנה. יואו, אני מלאה בהתרגשות. בא לי לראות כבר את כל הגודיז שבפנים. מושלם. פשוט מושלם. בואו נעבור על המוצרים ביחד. אני אתחיל מהדבר הראשון שתפס לי את העיניים. תראו איזה מושלמת. בואו נראה אותה. בואו נראה אותה ביחד. אני מתעלפת פה. אני מתעלפת. 16 צלליות מהממות. יש פה באמת את כל הגוונים שאתן צריכות לגמרי. זה כאילו יש פה את הסמוקים הקיים יותר לערב. יש פה את הבהירים, חלקם שימרים, חלקם מט, הניודים יותר. מהמם. limited edition, limited edition, limited edition. כל הסמקים האלה. הברונזר המושלם הזה. גוון להערות והסומק האוניברסלי המאמם הזה. איזה פלטת צלליות מושלמת, מה צריך יותר מזה בתיק? ועוד מקבלים עם זה את הדבר המאמם הזה, שזה בעצם Pure Color Envy Gloss. בואו נעשה לו סוואץ'. הנה הגוון שלו. מאמם, סופר פיגמנטי. והוא מריח מושלם. בואו נראה מה עוד מתחבא כאן. כן, זה עוד גלוס מהמם מסדרת ה-Pure Color Envy, וזה בגוון 110, שזה גוון ניוד. וגם הוא, אני רואה, יש לו, אוי, מהמם. זה כזה מצוין, אני חייבת את זה במזוודת איפור שלי. כל פעם שאני רוצה איזשהו גלוס מעל שפתונים שפשוט יוסיף להם שיין כזה, זה בדיוק זה. יצא לי טוב. יפה. בעיניי זה מושלם. מה עוד יש לי במזוודה? יש לי את המסקרה אקסטרים המושלמת. אני אראה לכם את הראש העצום שלה, שנותן ווליום מטורף לריסים. זו פשוט אחת המסקרות הטובות. לא רק של אסתי לאודר בכלל, אז אני ממש שמחה, כי היא שווה מלא כסף. יש פה במזוודה את האהבה שלי. ה-Advanced Night Repair, שזה בא לי בול בזמן, כי אני ממש בטיפות האחרונות של הסרום המושלם הזה עכשיו. זו אריזה של 30 ml. באמת מיותר לציין, הסרום האהוב עליי, אני פשוט עושה איתו הכל, אני מניחה אותו בבוקר לפני איפור, אני מניחה אותו בערב לפני שאני הולכת לישון. אני הכנסתי אותו לרשימת 10 המומלצים עליי והאהובים עליי ביותר מהדיוטי פרי. אז באמת זה מוצר שלדעתי אין שני לו, אני מטורפת עליו. מה עוד יש לי במזוודה המושלמת הזאת? יש לי את הקרם המעולה הזה של אסתי לאודר כמובן, שנקרא Revitalizing Supreme. זה קרם אנטי-אייג'ינג מעולה, וזו הזדמנות מצוינת לנסות אותו. באמת סופר שווה. אז זה היה הקרם ה-Revitalizing Supreme. עוד מוצר של טיפוח שיש לי במזוודה זה ה-Advanced Night Micro Cleansing Foam. זה בעצם סבון קצף לניקוי הפנים, לניקוי עמוק, לניקוי יסודי, שהוא מאותה סדרה דרך אגב של ה-Advanced Night Repair, הסרום הזה שהראיתי לכם. בטיפוח יש לי גם את הבושם הקטנצ'י כזה, ה-Modern Muse, שיש לו ריח מטמטם. לכל מי שאוהבת בשמים ככה שהם עם מלא נוכחות ולערב, ובכלל, יש לו אריזה סופר מתוקה.
עוד יש לי כאן שני שפתונים. בואו נראה את הגוונים שלהם. Pure Color Envy בגוון 340. וואו, אדום, קלאסי, מושלם. אני הכי הולכת לשים אותו ולהשתמש בו. והשפתונים של אסתי לאודר, יש להם פשוט פורמולה מדהימה. הם סופר איכותיים, הם נראים מהמם על השפתיים, הם מחזיקים עלי שעות, במיוחד המטים, כמו הגוון הזה, ה-340. עוד שפתון בגודל מלא, מספר 410, בואו נראה איזה גוון זה, אני לא מכירה אותו. יפה, וואו. אני אוהבת גוונים כאלה, הם סופר שמישים אצלי. אני אעשה לכם סוואצ'ים. הנה, גוון מאוד אוניברסלי, יתאים לכל אחת, לצעירות, למבוגרות. אתן רואות אותו פה, ליד הגלוס שהנחתי קודם. ונראה לי שזה היה הדבר האחרון. אז הנה היא שוב פעם, פתוחה, במלוא תפארתה, עם כל המוצרים שהראיתי לכם ממש עכשיו. כל מי שבעצם רוכשת מוצרים של אסתי לאודר ב-399 שח, יכולה להוסיף 299 שח ולקבל את המזוודה הזו ששווה 2,600 שקלים. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו ללחוץ על הלייק, ואם אתם עדיין לא רשומים או רשומות לערוץ שלי, אז תלחצו פה על סאבסקרייב או על אירשם אם יש לכם את זה בעברית. כן, הכפתור האדום הזה פה למטה. אם אתם עדיין לא עוקבים אחריי בכל המקומות שאני נמצאת בהם ברשת, אז תצטרפו לעולם הצבעוני והכיפי שלי. בכל המקומות אני מורן קו תחתון טרסוב, חוץ מבפייסבוק, שם אני מורן טרסוב מייקאפ ארטיסט. מתה עליכם, ועד לסרטון הבא. ביי ביי.